אנחנו ממשיכים בספר שערי עבודה לרבנו יונה, באות מם דלת, וכן אמרו חז"ל בתלמוד ירושלמי. רבי שמעון בן לקיש אומר, בשר ואדם יש לו אוהב, אם היה עשיר מודה לו, אני אינו מודה לו. אבל הקדוש ברוך הוא אינו כן, אלא אפילו ישראל נתונים בירידה התחתונה, וקורות המחים ורעים שנאמר למען החי ורעי. רבי אבון ורבי אחא בשם רבי שמעון בן לקיש, בשר ואדם יש לו קרוב, אם היה פילופוס, הוא אומר אדוני פלוני, אקרב פלוני, כלומר יבוא פלוני, צריך כאילו מתווך. והריחו אינו כן קורא לישראל קרוביו שנאמר וירא עם קרן לעמו. רבי פנחס בשם רבי זעירא אמר בשר ואדם יש לו פטרון, אם מטריח הוא עליו ביותר, הוא אומר אשכח קלעין אין מטריחה. רצונו לומר הייתי רוצה שלא הייתי לפלוני ושהייתי שונא אותו, כי הוא מדריח עליי, מה אני צריך אותו? אבל הקדוש ברוך הוא אינו כן אלא כל מה שאתה מדריח עליו הוא מקבלך, שנאמר אשליך לשם יאהבך והוא יחלקה לך. ועוד אמרו שם בשם רבי סמלאי, אדם נכנס לבית הכנסת ועומד אחר העמוד ולוחש בתפילתו, הקדוש ברוך הוא מאזין לו, כי יש לך אלוה קרוב מזה, עד הוא דכתיב מי כהשם אלוהינו וכל קוראינו אליו. ביהודה בשם רבי ירמיה אמר בשר ואדם יש לו פטרון, בעל לו עץ שרה אינו נכנס אליו פתאום, אלא הולך ועומד על הפתח, חצרו של פטרונו, והוא קורא לעבדו לבן ביתו. הם אומרים לו איש פלוני עומד בחוץ, אבל הקדוש ברוך הוא אינו כן, אלא אמר הקדוש ברוך הוא, אם בא לך צרה חלילה, לא תצבח לא למיכאל ולא לגבריאל ויענו לך, אלא צבח ואני עונה לך. עד הוא דכתיב, והיה כל אשר יקרא בשם השם ימלט. רבי נכנס בשם רבי תנחום בר חנילאי אמר, בשר ודם שלו פטרון, באו השונאים ותפסו אותו על פתח חצרו של פטרונו, עד בו צבח, עד בו עד דנפק עברה החרב על צווארו והרגתו. אבל הקדוש ברוך הוא אינו הציל יהושפט מחרב אדם, מדה הוא דכתיב, ויזעק יהושפט והשם עזרו. מה זה והשם עזרו? מלמד שלא יחסך אלא חיתוך הצוואר בלבד, שנאמר ויסיתם אלוקים ממנו. דרש רבי זעיר אברי דרבי אבהור בשם רבי אלי, כתיב אשר שאל יעקב בעזרו, וכתיב בתרי עושה שמיים וארץ. מה קשור? וכי מה העניין זה אצל זה? מה קשור שהוא עושה שמיים וארץ אשר של יעקב בעזרו? אלא בשר ואדם יש לו פטרון, שולט בפרחה אחת. אם יש לך מישהו שאתה מכיר, הוא יכול לשלוט במחוז אחד, במקום אחד. לשלוט על כל העולם אין כזה. ואפילו שולט ביבשה, שם בים? לא שולט בים. הקדוש ברוך הוא אינו כן שולט בים ושולט ביבשה, מציל ביבשה ומציל בים, הציל משה מחרב פרעה, הציל יונה ממי הדגה, הציל חנניה משל ועזריה מכבשן האש, הציל דניאל מבור האריות, עד הוא דכתיב עושה שמיים וארץ תהיה וכל אשר בם. זאת אומרת, אין מקום שאני לא יכול לעזור לך, אומר הקדוש ברוך הוא. ואומר השומר אמת לעולם. זה הדברים רבותיי באות מ"ד של רבנו יונה גירונדי, זכותו יגן עלינו ועל כל ישראל. אנחנו נמצאים בימים של חנוכה, ובד בבד עם זה אנחנו נמצאים גם עם העניין של פרשת השבוע, היה סוף עם זה, של יוסף הצדיק. כמה תפילות התפלל יוסף הצדיק? אין סוף. בתוך הבור שזרקו אותו יחב, המדרש מספר שכשהוא בדרך שלקחו אותו אותם שנמכר להם, הישמעאלים והמדיינים, הוא הגיע לקבר אמו ובכה בכיות נוראות והתפלל שאמא שלו תתפלל לפני השם יתברך שישמור אותו ויציל אותו. כמה התפלל בבית אדוניו המצרי, כמה התפלל בבור בית הכלא. יוסף הצדיק תמיד היה מחובר למי שאמר והיה העולם, ואני תמיד רואה מקבילות מאוד מאוד גדולות בין יוסף לדוד. תארי את שני אנשים שבמשך כל החיים שלהם היו כביכול נרדפים עד שעלו לגדולה. זה היה יוסף וזה היה דוד. עברו צרות צרורות. שאם דבר כזה היה קורה בדורנו אנו למישהו, נראה לו היה לוקח איזה 80 כדורים פסיכוטיים ביום, והוא היה נדפק לגמרי. והאנשים האלה רבותיי, לא רק שלא התקלקל להם המוח, אלא נהיו חכמים וחכמים וחכמים יותר. הנמצא חזה איש אשר רוח אלוקים בו, כל חרטומי מצרים. אל תחשבו שחרטומי מצרים זה, אנחנו יכולים לצחוק, אנשים פשוטים, הם היו חכמים ברמות שאין דברים כאלה, וכולם לא הגיעו לקרסולה ולא לאבק שתחת הרגליו של יוסף הצדיק. זה אחרי 12 שנה בכלא המצרי,
שבן אדם רגיל, בכלא רגיל, 12 שנה, אתה רואה אותו נראה כאילו הוא יזדקן מ-30 שנה. אני חושב שאם תיקח היום אדם בין ימינו לכלא המצרי לשנה, זה יראה לו שכאילו הוא יזדקן ב-50 שנה. 12 שנה? הוא היה יוצא עם מקל. הוא היה יוצא כפוף ושפוף. עם שיער לבן, או עם לא יודע אם היה לו שערות בכלל, אם לא נהיה לו קרחת כבר מהצער והעצמים. אני לא יודע אם הוא היה יוצא בכלל, מה אפשר להוציא משם? בוטה יוסף יוצא במלוא הודו והדרו, במלוא עוזו ויופיו, במלוא חוכמתו. איך זה יכול להיות? בוטה, תדעו לכם, אנחנו צריכים לדעת יסוד גדול. מי שמחובר לקדוש ברוך הוא, זה לא משנה איפה הוא נמצא בכלל. זה לא משנה איפה הוא נמצא. הרי אדם מן השורה, אדם מן השורה כדי ליהנות בחיים שלו, הוא צריך כל מיני אביזרים כדי ליהנות מהחיים שלו. הוא צריך אוכל טוב, הוא צריך בית יפה, הוא צריך מיטה טובה, הוא צריך, אני יודע מה, כל מיני אמצעים כדי שיעבירו את זמנו, שיתנו לו חיות בחיים שלו. הנודע ביהודה, בחזקי לנדה, עליו השלום, אמר, אני, מבחינתי, אם בורא עולם ירצה לתת לי גן עדן, שישים אותי, ייתן לי סטנדר ומסכת נדרים, ואני בגן עדן. אני לא צריך כלום. זאת אומרת, מבחינת אותם הצדיקים, שים אותו בכלא, שים אותו איפה שהוא יהיה. כלא, מלא, תן לי ספר, תן לי סטנדר. אני לומד תורה, אפשר אכפת לי איפה אני לומד תורה, זה בישיבה. רבי שמעון ברוך היה במערה, 12 שנה. זה לא פחות מצינוק, זה יוצא צינוק. הוא היה עם הגוף בתוך האדמה. אני לא יודע אם יש צינוק כזה אפילו. בדרך כלל בצינוק כשאדם נמצא, הגוף שלו לא מתפלא פצעים, כי עדיין יש חלל רווח בינו. רבי שמעון ברוך הוא כופה היה פצעים, כמו שאתם מכירים את הסיפור עם פנחס בן יאיר. הוא היה חופר בור, נכנס עד צווארו בחול. כך כל ימות השבוע, במשך 12 שנה. זה צינוק לכל דבר. רבי שמעון ברוך הוא חלילה, קרה לו משהו בדעתו. רבי שמעון ברוך הוא השיג את ההשגות הגדולות של חיבור ספר הזוהר, פילי פלאות, אי אפשר לתאר. איך? אומר לו, אוי לי שראיתיך בכך, אומר לו, אשריך שראיתן בכך, אם לא ראיתן בכך, לא מצאת בכך. כל מה שהשגתי, את מה שהשגתי בצער הזה. זאת אומרת שהצדיקים, לא רק שהצער לא מפריע להם, אלא הוא בונה אותם. איך זה יכול להיות רבותיי שאדם אחד מצער נחרב עליו עולמו, ואדם שני מהצער נבנה? מה ההיגיון? חז"ל אומרים במסכת עבודה זרה, יאי עניות ילד ישראל. יפה עניות לעם ישראל. כמו מה? כמו סרט אדום על, על, על מצח של סוס לבן. ראיתם פעם סוס לבן, סוס אביר, כמה הוא יפה? שמת לו סרט אדום, הכפלת את יופיו. אדום זה מסמל, בר מינן, דינים. עם ישראל כביכול ששמים עליהם עול, לצערנו שזה ככה. אתה רואה אותם פתאום מבהיקים. אתה רואה את היהודים מלוא עודו ועדרו. פתאום אתה רואה את כולם אוהבים אחד את השני, כולם מחוברים, כולם מרימים עיניים למעלה. ככה האדם בנוי, ככה היהודי בנוי. יהודי צריך, האדם צריך לעבוד על עצמו, להיות מחובר לקדוש ברוך הוא בכל העת. יוסף ודוד רבותיי, רבי שמעון, כל הגדולים הללו רבותיי, הקושי לא קלקל להם, הקושי בנה אותם. אתם יודעים, גם סתם ככה בעניין פסיכולוגיה, צריכים לדעת. כל הפסיכולוגיה, מה שאתם רוצים, כל הדמיונות שאתם שומעים, הכל בתוך התורה, הפוך בה והפוך בה דקול הבא. כן? אני לא צריך לגמול פסיכולוגיה כדי לעזור לאדם בפסיכולוגיה. לא צריך. ישבתי פעם עם אנשים, דיברתי, אמרו לי, אתה למדת פסיכולוגיה? אמרתי להם, כן. הייתי בפקולטה לפסיכולוגיה באוניברסיטת בר מינן. מה, אתה מסתלבט? כן, אני מסתלבט. זה מציב, הכל בתוך התורה כתוב. למשל, תקחו בפסיכולוגיה, יש דבר כזה שנקרא, אחד הדברים הכי נוראים שיש היום בדור שלנו זה חרדות. אתם יודעים כמה אנשים באים אליי עם חרדות? זה דבר נורא והיום. יש הבדל גדול בין פחד לבין חרדה. פחד, זה אתה יודע אם אתה מפחד. חרדה, מפחד, אתה לא יודע ממה. האמת שבשולחן ערוך בהלכות נטילת ידיים כתוב, בהתחלה, לא בהלכות נטילת ידיים קנ"ח, אלא בהתחלה, סימן ד' כמדומני. שם המר"ן מביא שמי שקוצץ ציפורניו ולא נותן ידיו,
או מי שמקיז דם ולא נוטל ידיו, יש כמה דברים שחייבים לטול ידיים. קוצץ ציפורניים, צריך לטול ידיים. מסתפר, צריך לטול ידיים. מקיז דם, דיין הוא עשה תרומת דם, תרמת דם, זה נקרא כזאת, צריך לטול ידיים. הולך בין המתים, דיין הוא חס בית הגברות, חייב לטול ידיים. מפלה ראשו, דיין הוא מחפש סכינים בתוך השערות, צריך לטול ידיים. מתקלח, צריך לטול ידיים. כל הדברים האלו חייבים מטילת ידיים, שאם יש מיטתו חייב לטול ידיו. ומי שאומר מרן, ומי שאינו נוטל ידיו, פוחד ואינו יודע ממה פוחד. הרוח הרעה הזאת מטמטם את האדם. עכשיו, הרבה אנשים לא יודעים ממה זה בא להם. אבל סתם ככה, אתם צריכים לדעת שיש כלל ברזל, שאנשים בא להם מחשבות וזה מטריף אותם. המחשבות מתחילים להשתגע. עושים לחץ, עושים סטרס, הנשימות שלהם פתאום נהיות מהירות, פתאום מרגישים נמלים בידיים, תקופות להם הרגליים. הם לא יכולים לנשום. זה מגיע עד, יכול להגיע עד אפילו בר מינן למה שנקרא חנק, איך קוראים לזה, יש לזה שם. הפסק נשימה כזה. זה סכנה. עכשיו, כל הבעיה של האדם זה שהוא זורם עם המחשבות שלו. אדם אסור לו לזרום עם המחשבה. אם האדם בא לו מחשבה והוא ילחם איתה, היא תהיה עוד יותר גרועה. מה החוכמה? להסיט את המחשבה, לחשוב על משהו אחר. כשהוא חושב על משהו אחר, ממילא בראש יש מקום רק למחשבה אחת, אז השנייה איננה, ואז זה מרפא. עכשיו צריכים לדעת, יש לנו שרירים בידיים, שרירים בגוף, שרירים בכפות הרגליים, שרירים של התאומים, יש לך שרירים בשוק. בירך, יש לך שרירים, בכל הגוף יש שרירים, אין מקום שאין בו שרירים, אפילו אחד המקומות הכי חזקים בגוף האדם שאנשים לא יודעים שהשריר הכי חזק זה הפה שלנו. אתה יכול לקחת סוכריה ולתת ביס ולשבור אותה? בטח. קח סוכריה ביד, תעשה ככה, תשבור אותה, נראה אותך. חלומות בלילה לא תעשה את זה. מה תגיד לי? לא, זה בגלל שאין פה שיניים. קח שיניים, שים פה ותלחץ. אתה בחיים לא תשבור. אין לכם מושג כמה שרירים יש פה בלסת הזאת של האדם. לסתות, זה מפלצת. זה כוח אימים. גם אצל הריות, אתם תראו, הסגירה שלהם טון. טון וחצי. אתם יודעים מה זה סגירה של טון? אתם לא רוצים לדעת. זה מטורף. זאת אומרת, בכל דבר יש שרירים. תדעו לכם, גם בנפש כביכול יש שרירים. שריר שלא משתמשים בו, מתנוון. גם בנפש של האדם, אם האדם לא ישתמש בשריר מסוים, במחשבה מסוימת, זה הולך ודוח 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 עד שזה נעלם. אתה עובד עם זה, זה מתעצם, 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 כביכול כמו שריר, זה נהיה חזק. כמו שאדם משמיט את הדבר הזה ומזיז אותו הצידה ושם אותו בפינה, הוא הולך ודורך עד שהוא נעלם. זה הסוד. עכשיו, כל זה איפה כתוב? כל זה כתוב בספר התניא. כל זה כתוב בספרים של חסידות, ספרי תורה, ספרי הלכה, ספרי מוסר, שמלמדים אותך איך לחיות, להתגבר על מחשבות נגד יצר הרע. אבל זה אותו דבר. זאת אומרת, זה כמו שבאו פעם סיפרתי לכם על החזוני, שמישהו מה הגיע אליו, ולא לספר את כל הסיפור עוד פעם. אז שהוא היה אצל פרופסור, הוא אמר לו שנה שלמה הוא עשה חשבון איך לעשות לו ניתוח, שהוא הגיע לחזון איש, לפני שהוא הלך אליו, הוא הלך לחזון איש, אז הוא כתב לו על פתק לפרופסור, שעשה את הניתוח כך וכך, והפרופסור השתומם. הוא אומר, אני שנה שלמה מכין את הניתוח, ואיזה רב אחד בבני ברק כתב לי לעשות את הניתוח בדיוק שאני אמרתי. אז הוא עשה את הניתוח והוא הזדעזע, הוא בא לחזון איש לבני ברק, מארצות הברית. אמר לו, תגיד לי כבוד הרב, אתה יודע? אמר לו, תשמע, אני למדתי מסכת חולין, פרק אלו טרפות, וראש הפרה דומה מאוד לראש האדם, ואני יודע את כל המערכות איך הן בנויות, ואם תבוא מפה זה סכנה, פה זה סכנה, פה זה היה המקום הכי נכון לבוא. הוא עמד עם פה פעור. זה, בתורה שלנו יש הכל. אז יוסף הצדיק, דוד המלך, רבי שמעון בר יוחאי, כל אלה שעמדו במצבי לחץ מטורפים וקשים. זה לא סתם שרבי שמעון בר יוחאי בחר לשבת במערה. הוא היה נרדף, רצו להרוג אותו. זה לא הרגשה טובה. אבל הוא כל כולו בתוך התורה. זה לא משנה איפה אני נמצא. המוח שלי עסוק בדבר אחד. שהמוח של האדם עסוק בדבר אחד, והוא כל כולו בתוך זה, הוא האדם הכי מאושר על האדמות. שום דבר לא מפריע לו. הריכוז שלך באותו דבר מעלים ממך את כל העולם. מבחינתי אין עולם בכלל. אין כלום. אם אדם מרוכז בתפילתו, מרוכז בבורא, מרוכז בתורה, זה האדם הכי שלם עלי אדמות. לא חסר לו כלום. כל החיסרון מאיפה בא? הוא נשאל את עצמנו, מאיפה בא החיסרונות לאדם? למה אדם לפעמים יושב ככה ועושה? איי, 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 איי. קראים את האיי, איי, איי הזה?
הנחה שוברת חצי גופו של אדם, שנאמר, ואתה בן אדם הנח בשברון מותניים. הנחה שוברת האדם לחצי. הוא נהנח. למה הוא נהנח? לא טוב לו. למה לא טוב לו? חסר לו. מה חסר לו? הוא בעצמו לא יודע. הוא צריך לעשות ברירת מחדל. טוב, אולי נשחק. הוא משחק? לא, זה לא זה. נראה לי, אני אלך לאכול. אוכל שהוא ארמה, בכלל מריש כמו בטטה. וואי, כבד לי. כבר אכלתי. טוב, מה נעשה? נעותה לו במה שדובר בה. הוא כל כך נעשה משהו אחר. אתם מכירים את אותו אדם באמת שהגיע לרקטה ואמר, וואה, זהו. זהו זה, מצאתי. שאהבה נפשי. יש כזה או אין כזה? אתם יודעים מה התשובה? אין כזה. מי שיספר לכם שמצא לעצמו את הנחת בעולם, מבלבל את השכל. כי לאדם בעולם הזה אין נחת. כדור הארץ בנוי כולו כדורי. כדור הארץ עגול. לא תראו צורות סימטריות בבריאה בחיים שלכם. גזע, עגול. עלים, אליפסות, לא משנה, אבל הכל עגול. תראו לי משהו בבריאה שהוא לא עגול. תראו לכם מה שאתם רוצים. משהו מרובע. יש משהו מרובע או מלבני? יש בבריאה, תראו לי. מה שאתם רוצים, אני אתן לכם. אין. למה? העולם שלנו גלגל. אדם תמיד מתגלגל. תראו, בר מינן נפטר, מת. מה נותנים לו לאכול לאבל? עדשים. למה? עגול. אח שלי, העולם עגול. היום הוא מת, אל תדע, גם אחר גם אתה תמות. לעדשים אין פה. למה לא מאכילים אותו ב... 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 בחיטה או בסעורים? יש לזה פה. לא, עדש הוא גם עגול וגם יש לו פה. אין לו פה. לאבל אין פה, לא לדבר. שתוק. למה? כל מה שהוא ידבר זה לא טוב. הוא צריך לשתוק. אגרב דביתמיה, שתיקותה. מה השכר של אדם שבא לבית אבלים? שהוא יודע לסתום את הפה שלו. אל דבר. צריך לבוא, לנחם, לשבת, לתבונן באדם וללכת משם. פילי פלאות. מה עשית? אני באתי והשארתי את חכב. אני ואתה יחד באותו צרה. הצער שלך הוא הצער שלי, אני איתך. זה מה שקוראים היום. הוא משתתף בצערו. אנחנו צריכים לדעת, רבותיי, יסוד גדול. ואני חוזר על זה בפעם, מי יודע כמה. התנא באבות אומר, כך היא דרכה של תורה. פת במלח תאכל, מים במשורה תשתה, ועל הארץ תישן, חי הצער תחיה, ובתורה תעמל, שריך וטוב לך, שריך בעולם הזה וטוב לך בעולם הבא. משנה יפה מאוד, אבל לכאורה אינה מובנת כלל ועיקר. מה הטענה רוצה להגיד פה בפרקי אבות? לגרום לאנשים לרצות ללמוד תורה? כן או לא? כן. ואני אשאל אתכם שאלה. יהודי בא, רוצה לחזור בתשובה. חזר מהמזרח הרחוק, חזר עם רסטות, 8 קילו קינים בראש. נגיע לישיבה של בעלי תשובה, דופק על הדלת של ראש הישיבה. שלום עליכם, כבוד הרב. או, שלום עליכם, ברוך הבא רבי יהודי, שם! הרב, אני יכול לחזור בתשובה? בשבילך אנחנו פה, אתה יושב מחכה לך שנים, ברוך הבא. אני יכול להיכנס לישיבה, אנחנו פה בשבילך. הדרה מחילה. אני יודע, אני עוד לא דתי ולא חצי דתי, אני... לא, אני עדיין חילוני גמור. אני עדיין שקוע בתאוות העולם הזה עד לצוואר ומעבר לו. אפילו הגבות בבוץ. עוד רב שאלה לי אליך. תסלח לי שאני שואל, אבל... כמו שאמרתי, אני עדיין לא בתורה. כן, בבקשה. עוד רב, סליחה שאני שואל עוד פעם, אבל איך האוכל כאן בישיבה? אומר לו, פת במלח, תאכל. מה? לחם עם מלח? טוב, אולי לפחות נתנחם בשתייה, מה שותים פה? אומר לו, מים במשורה. מים, ומודדים לך אותו עם בקבוק של תינוק, 50 סיסי. אין קולה, אין... קולה, אתה השתגעת. עוד הרב, לפחות אולי בלילה ישנים טוב, איזה מזרונים יש לכם? אומר לו, על הארץ תישן. אתה רואה את הרצפה? איפה שאתה רוצה, אתה יכול לקרוא איזה משבצת, תישן עליה. לא, לא. איך החיים פה בכלל בישיבה? חיי צער, זה חיי. לא. בואי נעד רואה שיהיה לי נקודה אחת של... אני אתבונה משהו טוב. עוד הרב, לא אוכלים טוב, לא שותים טוב, לא ישנים טוב, חיים חיי צער. לפחות איך לומדים? לומדים קצת בקטנה, ובתורה אתה עמל.
אשריך. אמר לו הרב, אשריך עליך, ביי, אני הולך. מישהו יישאר שם, תגידו לי, מי יישאר בישיבה? נראה לי אפילו ראש ישיבה יברע. מי יישאר במקום כזה? אני חושב, זה המשנה הכי ממחישה בעולם. אני במקום התנא, אם הייתי רוצה לגרום לבוא לאנשים, לבוא לישיבה, או אם הייתי בונה ישיבה כזאת, הייתי גורם להם לבוא, כמו שאתם רואים היום, עושים לבחורים פיצות, שלגרום להם לבוא לשיעורים, מביאים להם פיצות, מביאים להם שוארמה, מביאים להם, אני יודע מה, חטיפים. רוצים לחטוף אותם, מביאים להם חטיפים. עושים כל מיני פטנטים, שהוא יגיע. ואז אחרי זה, כמו רבי שמעון בן פזי, שבהתחלה הוא אמר שהוא רוצה לחזור בתשובה, אם יתנו לו כזהב, בסוף שהוא חוזר בתשובה, הוא מתחזק, אז הוא בוכה איך הוא רצה זהב, כי אין זהב כמו התורה, טוב לי תאפיך במאפי זהב החזק. אני הייתי כותב את המשנה הזאת, הייתי כותב ככה. כך היא דרכה של תורה. סטייקים, שוארמה, לפות, חומוס, טחינה, עמבה, צ'יפס, עם כל התוספות. תאכל, קוקה קולה, קינלי, ספרייט, תפוזינה, טוטינה, לימוזינה, מה שאתה רוצה, שתה. בעל מזרוני סילי פוספורפדי ופרזייס, תשאל. חיי סבבי בבי תחיה, ובתורה אתה מקייף, אם אתה עושה כן, אשריך בעולם הזה. תשמע איזה יפה זה נשמע, אתם יודעים, זה נראה לי אפילו לפידה בא לישיבה. אפילו ליברמן, אם היו מגיעים, בואנה, כאלה חיים, טוב להיות דתי. מה אתה אומר לאנשים כאלה דברים? פת בבלח, מים במסו... מה זה? רבותיי, נשמע כביכול המשנה לא מסודרת. חלילה! אין בם נפתל ועיקש, דברי חכמים כמסמרות, כדרבונות וכמסמרות נטועים. דעה לך, פום! כל מילה שלהם זה בומבה, זה אמת. מה רוצה אתנו לומר? רבותיי, בני העולם, אומר התנא, דע לך, בני העולם, בני, בני, יקירי אהובי, אח שלי, בני העולם שאתה רואה אותם עם מכוניות, ועם יחטות, ועם שחטות, ועם מתקות, וכל מה נשמר מקבקות, הולכים מכות, מה שאתה רוצה. כל זה, זה נכים. בני העולם נכים. נכה, בשביל ללכת, צריך קביים, צריך הליכון, צריך מקל. צריך, אני יודע, עגלה שיקחו אותו על עגלה, כיסא גלגלים. יש כאלה משוכללים שלו כיסא גלגלים עם ג'ויסטיק חשמלי. אבל אחרי הכל הוא נכה. אתה מקנה בו? ממש לא. למה? אני את העגלה שלי, אחי. טפלים בו. איכס, אני לא רוצה שטפלו. אתה אומר לעצמי, אני רוצה להיות עצמאי. מה, אתה השתגעת להיות סיעודי בר מינה? זאת אומרת שאתה רוצה להיות... אני. אני אוכל לבד. שתה לבד. חוץ מכבודכם, הלך להתפנות לבד. תן לי את הפרטיות שלי. מי צריך את הדברים האלה? יש אנשים, רבותיי, שבא להם למות מההרגשה הזאת. זה לא בדיחה. להיות סיעודי זה שלא נדע. אדם צריך להתפעל לשם, אל תשליחני. את זה כאן. תחזיק אותי. זה מטורף. אומר התנא בעבודה לך, כל העולם נכים. הם צריכים כל מיני מכשירים ותכשירים כדי להיות שמחים וליהנות מהחיים. אבל אצלנו בתורה, אני אגלה לך סוד, זה המקום היחידי. שגם אם פת במלח תאכל, זה יהיה האוכל שלך. אתם יודעים מה הרב שטיינמן היה אוכל? מה הרב עובדיה היה אוכל? מרן הרב עובדיה עליו השלום, אשתו הייתה שולחת לו אוכל. והוא שוכח לאכול. והגבאי רואה שהרב בא עם אוכל והאוכל איננו. אבל לא רואה אף פעם את הרב אוכל, מה הוא קלט? כל אם הרב שם את האוכל, חתול בא אוכל אותו. הוא היה שוכח לאכול, היה מגיע הביתה, הוא שוכח לאכול, לא, הוא רק לומד. הגוף לא תפס מקום בכלל. מי לא רעב? הוא לא רעב. אבל סיפרתי לכם, הרב עובדיה יום אחד אומר לבן שלו, שכחתי לישון. בא בבוקר בשש, אומר לו, אבא, מה אתה עושה פה? אמר לו, למה, מה קרה? משהו, אומר לו שש. וואי, שכחתי לישון. אנחנו הולכים לשכוח ללמוד, הוא שכח לישון. מה זה? רבותיי, אצל האנשים האלה, העולם הזה לא תפס בכלל. גם אם פת במלח תאכל, וגם אם במסורה תשתה, גם אם תשען על הרצפה, וגם אם חיי שערה תחיה. אתם יודעים, הרב, שיהיה בריא, השם ישמור אותו, הרב, איך קוראים לו, לא יודע, איך קוראים לשני, עדס, מירושלים. אתם יודעים, הוא יודע איזה מסוגף הוא. הוא יושן כבר 20 שנה על הרצפה. אתם יודעים את זה? על הרצפה, 20 שנה. לא יותר אפילו כבר. הוא כמעט לא אוכל, הוא כל הזמן בצומות.
הוא תלמיד חכם מפחיד, רבותיי, הוא ילמד לכם, הוא יודע את כל התורה בעל פה, זה מבהיל על הרעיון. מישהו, ראיתם פעם את הספרים שהוא הוציא, השמנים האלה? אם תקרא אותם מעכשיו, עד השמיטה הבאה, לא תגמור רק לקרוא. אתם יודעים כמה גאונות יש באיש הזה, זה משהו מבהיל. ספרי קבלה, ספרי פוסקים, משנה ברורה, מה שאתם רוצים, ראשונים ואחרונים על פיו כמו מים. האיש הזה מאושר. העולם הזה לא מדבר אליו. לא מדבר עליו. גם אם פת במלח תאכל, וגם אם מים במשורת אישה, גולת אישה, חצר, חיי צער תחיה. יוסף הצדיק חי חיי צער. אבל הוא בתורה תעמל. רבותי, יוסף היה עמל בתורה בתוך הבית של אדוניו המצרי, בתוך הכלא. שיעקב אבינו פוגש אותו, הוא לומד איתו, הוא מחזיר לו את כל מה שלמד איתו בעגלה ערופה. וירא יוסף את יעקב את העגלות אשר שלח יוסף, אמר לו, אבא, אני עצרתי איתך בעגלה ערופה. וכשפגש אותו, הוא הריץ לו את כל הגמרות, את כל המשניות, את כל העניינים. יעקב אבינו אמר לו, ראה אופניך, לא פיללתי, ונראה אותי אלוהים גם את זרעיך. מה זה זרעיך? זה הבנים שלך, וזרעיך זה, זה התורה שלך. זה ההמשך של האדם. איך? איך שרדת את התופת הזאת? כשאדם מחובר למעלה, פה פעם לא נופל למטה. כל העמים שמסתכלים על עם ישראל ברדיפות שלהם חושבים שזה המסכן. הם לא יודעים כמה ישראל היה מאושר עם כל הרדיפות. שהם המאושרים והם האומללים, הרודפים הם האומללים, והנרדפים הם העם הנבחר. הם חושבים שבגלל שהם רודפים אותם, אנחנו לא שמחים בשבת. הם רודפים אותם, אנחנו לא עושים פסח. סנחריב מגיע לירושלים עם 185 אלף ראשי גייסות. מה היהודים עושים? רבותיי, אתה רואה מסביבך 180... רבותיי, מיליונים! לא נגמר! הם ירקו בירושלים, הם יטביעו אותם. ועם ישראל, רבותיי, ניגש ועושה קורבן פסח ושרים את ההלל בזמרה ושירה בזמרה, אין דברים כאלה. ורב שקי היהודי המשומד הזה, המומר הזה שעומד לידו, אומר לו, תקשיב לי טוב, סנחריב, אם הם שרים, לברח מפה, תשמע בקולי. איזה מין עם זה? תגידו לי אתם. אתה מוקף בצרות, מה אתה שר? אתם לא מבינים שאתם לא מעניינים בכלל? יהודים רצו למשרפות בגטו, רצו למשרפות בשירת לך דודי. עמדו לכיתת יורים עם לך דודי. גמרא במסכת גיטין שמביאה, כי עליך הורגנו כל היום, על הפסוק, כי עליך הורגנו כל היום, נחשבנו כצון טבחה, שהגמרא מספרת מעשה ב-400 ילדים וילדות שנשבו לקלון. אתם יודעים מה זה נשבו לקלון? שבו אותם כדי בר מינן להתעסק איתם. עם מי להתעסק? עם הבנות? זה נורא והיום, אבל עם הבנים זה משקף זכור. מה עשו הבנות? אמרו, אנחנו נצרוק את עצמנו לים. מה, נחתן לגויים לטמא אותנו? זרקו את עצמם לים. נשאו הבנים קל וחומר בעצמם, ואמרו, ומה נשים שנבראו לכך להיות עם גברים? אנחנו גברים שלא נבראנו לכך, הם לא היו מצד הגאווה. הם ברחו מזה. אנחנו לקחת את זה כמה וכמה, זרקו את עצמם גם לים. 400 ילדים וילדות. ילדים, זה קטנים. ועליהם אומר הפסוק, כי עליך הורגנו כל היום, ושם הגמרא אומרת עליהם נאמר, אדמר אדוני מבשן אשיב, אשיב ממצולות ים. תראו על איזה עם אנחנו מדברים. לא נבהלים מכלום, לא מפחדים מהמוות. למה? גוי צריך לפחד ממוות, כי... מבחינתו יש עולם הזה, זה כמו עשיו. אבל אצלנו אנחנו יודעים שהמוות זה התחלה חדשה של עולם חדש, הילודים למות והמתים לחיות. אז הוא יערוג, בסדר. אם הוא לא יערוג, יש לך שכוח הרבה דובים ועריות, יש מכוניות בכבישים, יש וירוסים, יש חיידקים, יש ידושים. ודיב, אמרתי לכם שבעולם יש מחקר שחיות מטורפות, יש עריות, יש נמרים, יש דובים, יש תנינים, יש נחשים. אז סופרים לך כמה אנשים בעולם מתים כל שנה מעריות, מדובים, זה מספרים מזויים. זה לא בארץ ישראל, ארץ ישראל ארץ מבורכת, פה אין לנו לא על כביש אלמנה שחורה, למה אם היה הייתה צריכה לקבל ביטוח לאומי, אין להם כסף בשבילהם, ואין פה בארץ שלנו זבוב צצה, אתה יודע מה זה צצה בר מינן? זה זבוב נותן לאדם אחד, עושה לו צצה מהעולם,
זה זבוב בר מינן, זה זבוב שבן אדם נותן לו אחד, בן אדם מת. אין לנו בארץ את כל הדברים, נחש ממבה, לא ממבה ולא עמבה, אין. אין בארץ. בארץ שלנו יש ארץ פילי פלאות, יש לנו פה הרי געש, יש ארץ אשר עיני השם אלוקיך בא. חוץ לארץ, שם יש ג'ונגלים, יש אנשים, רבותיי, דובים תופסים אותם, אריות, נמרים, תנינים, אין דברים כאלה. אלמנות שחורות, אתה לא מתאר לך איזה מרעין בישין שהם עושים שם שמות בבני אדם. אבל אתם יודעים, רבותיי, במחקר, ממה אנשים מתים הכי הרבה בעולם בשנה? מיתושים. זה הכותל הכי הכי גדול בעולם. זה מזכיר לי את טיטוס. כשהוא רוצה חסר מישהו, לא צריך להשתמש יותר מדי בכוח. יתוש, בריאה קלה יש לי בעולמי, ויתוש מו. הוא מכניס ולא מוצאים. אז מה? אז אני צריך לפחד מהגוי? יש לך שבוך הרבה שליחים בעולם, אם לא הוא, אז מישהו אחר. אם צריך למות, אז מתים. אם לא צריך למות, אז לא מתים. לא אתה ולא עוד אלף כמוך. ומה? וגם אם ימות. בסופו של דבר גם צריך למות. אף אחד לא יישאר פה. אז העולם הזה זה תכלית? ההתחלה מתחילה בדיוק אחרי המוות. זה היה יוסף. זה היה דוד המלך. תרדוף אותי, תעשה לי. אני כל הזמן נשאר שפוי, כי אני כל הזמן מחובר לקדוש ברוך הוא. ואני יודע שהכל טוב. אני כל הזמן מרוכז בנקודה אחת. ואותי זה הצדיקים. אני לא צריך כל מיני אביזרים כדי להיות מאושר, כדי להיות שמח. מורה מספרת שהיה מסכת עבודה זרה. שהיה איזה אחד התנאים, אחד התנאים, אחד המוראים, אני לא זוכר אם זה היה. אז השר הגוי קורא לו אליו הביתה, והוא יושב שם בתוך אמבטיה, עם בר מינן, עם פרוצות ככה. הוא אומר לו, תסתכל איזה גן עדן יש לי פה, יהיה לכם כזה בעולם הבא. אז הוא אומר לו, זה העולם הבא שלך פה. הוא אומר, זה אפילו לא בדיחה. מה זה עין לא ראתה אלוקים זולתך יעשה למחכה לו. אתה מכיר ענאות גוף שהן כלום, שהן ענאות רגעיות ונגמרות ואין להן ערך ואין להן שחר ואין להן המשכיות. זה סתם קשקוש בלבוש. תסתכלו, תקחו כל ענה שאתם מכירים בחיים שלכם. כמה זמן, היא לא תופסת מים, כמה זמן היא מחזיקה. טק טוק טק, נגמר, טוב, טוב. בדרך כלל היא משאירה אחרי גם טעם רע. בדרך כלל. אדם שישתקר, אחרי זה יש לו טעם רע. איך קוראים לזה? איך קוראים לדבר הזה שאחרי שאדם ישתקר, איך קוראים לזה? אין גובר! טבח שם עולה, צריך ללמוד את ההלכות האלה. יפה. אז המוח שלו למחרת, הוא רואה כל דבר 8 פעמים. וואי, זה סטלה, אחי. מה סטלה? איך אתה נראה? איך סמרטוט. קח את המסוממים. הוא דפק לעצמו את המוח. מה שלא תיקח בעולם הזה, תראה, הכל משאיר אחריו חורבן. יש רבותיי סטלה אחת שהיא משאירה את האדם כל הזמן שפוי ועושה אותו עוד יותר שפוי. כמה שאתה בסטלה של תורה יותר ויותר, אתה יותר. איזה מילוי, איזה מילוי. אני אומר לכם, אני נאלץ לפעמים לצאת לרחובה של עיר, יש לך סידורים פה וסידורים שם. היום יצאתי קצת לסידורים בעיר. אני אומר לכם, כשאתה יוצא לשם, אתה פתאום מבין באיזה תיבת נוח אתה נמצא. חנויות ואוכל, ואנשים קונים בורקס וקונים זה, והוא קונה פלאפל, והוא קונה זה, והוא קונה... בנה, אתה בתוך הישיבה, אתה בתוך 400, ואתה... אני והוא שיאנה, לא חסר לך כלום, אתה לא צריך כלום, הכל טוב. תן לי רק להבין את הסוגיה. זו הבעיה היחידה שלי. הלכתי ברחוב בשבועות האחרונים, הייתי, השתגעתי לגמרי, אני רואה נשים זקנות מדברות. מה את אומרת? מי ינצח? מה? בסוף מלאך המוות ינצח. מי ינצח? ארגנטינה או צרפת? וואו! כל המדינה נהייתה משוגעת, אנשים לא נורמליים. כל המוח שלהם... אתם יודעים כמה כסף עיריות הוציאו על מסכי ענק כדי שאנשים ילכו? טוב, תראה בבית. יש עניין לראות את זה בצוותא. אינו דומה מועטים העושים את המצווה למרובים העושים את המצווה. שווים ביחד. תגיד לי, חבר'ה, הכל בסדר בגולגולת שלכם? ואנשים בוכים, אנשים נכנסים לי דיכאון, הקבוצה שלי הצידה, שלך. איך מסי לא הכניס?
מסי, סמך ממי, עזוב אותי מהמשוגעים האלה, תגיד לי, מה זה ייתן לך ומה זה יוסיף לך? מה? מה, תגידו לי את האמת, אדם ראה משחק בקבוצה הרוויחה, הקבוצה יפסיד, מה לך נשאר ביד מזה? הוא אמרו לי, הרב, אתה לא מבין, יש כאלה שימרו, אז הוא מאמר, אז כואב לו שיפסידו. אני לא יודע, בואו לא נדבר רגע על אלה, נדבר על אלה המורעלים האלה שיושבים בזמן המונדיאל 12 ו-14 ו-18 שעות ליד כל משחק ומשחק. לזה עיקרי הנאה, על זה עיקרי הנאה, זה לא הנאה, זה שיבוד, וזה משהו ש, ש, שהאדם מכור אליו, והוא לא יכול, גם אם הוא רוצה, הוא לא יכול לתת מזה. זה לא הנאה. אי אפשר לקרוא להתמכרות הנאה, בחיים לא, תשכחו מזה. התמכרות היא לא הנאה. תדעו לכם, גם אדם שאוכל הרבה מתוק, זה סוג של התמכרות. הוא לא אוכל כי זה טעים, הוא אוכל כי הוא לא יכול בלי זה. נכון שזה טעים, אבל הוא לא יכול בלי זה. אותו אדם שיתרגל תקופה לא לאכול מתוק, הוא לא יכול להסתכל על זה. הוא לא יכול לראות את זה. הוא מסתכל על זה כעל דבר שמיותר בעולם לחלוטין. בשביל מה צריך את זה? אתם יודעים למה זה בא? למה אדם אוכל מתוק אחרי האוכל? מה קרה? אדם אוכל הרבה. עכשיו, שהוא אוכל הרבה, הקיבה מתעייפת. שימו לב, אחרי אוכל תעייף. למה תעייף? זה כמו אחרי ריצה. הקיבה עובדת קשה. אז אתה נהיה עייף. אני לא עשיתי כלום. אז אתה לא עשית כלום. בפנים זה עובד. עכשיו, מה קורה? גם שהוא אכל הרבה, צריך אנרגיה. מה נותן אנרגיה? סוכר. אז אחרי אוכל תמיד שימו לב, אתה רוצה ערוגה, אתה רוצה בפלה. למה? צריך אנרגיה לטחון את מה שיש בפנים. זה איסור תוחן, אחר תוחן. אתם מבינים מה שהולך? אז אנחנו לא מבינים מה התופעות האלה. וואו, אני אומר לך איזה טעים זה אחר אוכל. איזה כינוע. אם היינו אוכלים נכון, זה לא היה מדבר אליך בכלל. אבל אתה חי לא נכון. זאת אומרת, רבותה, אנחנו כל החיים שלנו מסובבים את הכדור הפוך מהסיבוב שלו, לוקחים את כדור הארץ ואותו לסיבוב הצד השני ושואלים למה. מה אתה רוצה שיקרה? אתה משתמש בגוף שלך לא נכון, בנפש שלך לא נכון, ועל זה אומרים חז"ל את הפסוק, איוולת אדם תסלף דרכו, ועל השם יזעף ליבו. המתייוונים בתקופת יוון, אתם יודעים מה היה? נצץ להם, קרץ להם, היוונים אמרו להם, תשמעו, תלמדו ליבה. תהיו נאורים, תעשו זה ותעשו זה ותלמד ותשתלם ותצטיין ותהיה ונעשה אותך ראש העיר וראש הממשלה ו... פתח לו העיניים. משהו שלא היה חסר לו אף פעם פתאום נהיה חסר לו. אתם מכירים את זה? לצערנו סיפורים נוראים שאדם חי עם אשתו שנים הכל היה בסדר ופתאום לא בסדר. מה קרה? נפתח לו העיניים, הוא ראה משהו אחר. כל עוד לא ראית משהו אחר, כל היה בסדר. הבעיה התחילה שנפתחו לך עיניים החוצה. הבעיה התחילה שנפתחו לה עיניים החוצה. הוא ראה משהו אחר. אז פתאום מה שיש לו לא נוח לו. אז זה אמר משהו אחר. אבל כל עוד לא פתחת את העיניים, הכל היה בסדר. ראית בתוך המשבצת שלך היה כל טוב. לא היה חסר לך שום דבר. שימו לב, כשאני נמצא במשבצת שלי ואני שומר עליה, שומר על התא המשפחתי שלי שלם, אני תמיד מאושר. אף פעם לא רואה משהו לא טוב. מה קרה שפתאום נהיה לא טוב? הוא רואה משהו חדש. תראה את זה. למה אני צריך את זה? לא אני צריך את זה. אנשים הולכים לחוף מעורב. אני לא יודע מה זה קשור לחילוני ולדתי. אתה הולך עם אשתך לחוף מעורב. אתה הולך עם אשתו לחוף מעורב. הוא יושב בחוף. העיניים שלו כמו וישרים. הוא בודק את כל הסחורה הנמצאת. וואו, תראה את זאת. תראה את הבטטה הזאת שלי ידי. עם מה התחתנתי? תראה את זה. מה אני צריך את זה? תראה איזה סחורה יש בחוץ. והיא מבחינתה גם לא תומת ידה בצלחת. היא הוא בקר, היא תתן בבוצים, כך כמו אומרת. והיא? שמן. על השערות, מגעית. יש לו כבר קרחת. תראה את זה, איזה בלורים. אף לא ברוח. תראה איזה חתיכים. תראה את ההוא הולך בחוף ככה. מתאמן לכל יד, שוק הימין, חזה התנופה. יש לו קוביות של ורד הגליל בבטן, כנפיים, נוצות, עוד מעט יעוף. אני התחתנתי עם הבטטה הזה.
תגידו לי, אני שואל אתכם, זה קשור לתורה? איך אישה יכולה להחזיק מעמד עם בעל שכל היום עם העיניים ככה, ואיך בעל יכול להחזיק עם אישה שכל היום עם העיניים ככה, ועוד הוא נכנס לתוך גובה הריות, למקום שכולם שם ערומים? תגידו לי אתם, מה ההיגיון אחד למיליון שזה יחזיק מעמד? למה יש בגידות? אני הייתי ממשיך בשביל הפוכה. איך לא יהיו בגידות? איך די המציאות של תא משפחתי? איך אפשר לחיות עם אותו אדם שנים אותו דבר? אישה, ולאישה זה הרבה יותר קשה, היא הרבה יותר במעמד ירוד ממך. למה? היא עוברת לידות, גופה משתנה. אתה גבר, פחות או יותר נשאר אותו דבר. אז הוא רגיל לראות אותה כמו שהייתה קלה, עכשיו הוא רואה אותה מתקלה. הקלה שמתקלה. תשמע את זה, איך אמר לי מישהו הרב, בשביל כוס חלב לא צריך להחזיק פרה. מכיר את המושג הזה? מה אני צריך ראשון? בשביל כוס חלב צריך פרה? לא צריך. הוא נהיה פרפר עליי, זה הכל יום, הוא הולך שמה, חיבל את חיימך, שמה. מה הוא צריך? הוא כמו חתול רחוב, כל יום חתולה אחרת. יש לו איזה משהו להנהל, מה אני חופשי ומאושר. זה נראה הכי יפה בעולם, לכאורה זה הכי יפה בעולם. זה החורבן הכי גדול של האדם. אתם יודעים למה? כי הוא אף פעם לא יגיע לרגע של שוויון. לא יגיע. הצדיקים רבותיי הנועלים את עצמם והבונים את עצמם והמבינים שהעולם הזה לא יכול לתת כלום, כלום רבותיי, כלום. דעו לכם, העולם הזה לא מסוגל להעניק לאדם שום רווח, שום תוצרת, שום דבר אמיתי שקיים במציאות. כל הטענות שלנו נגמרות. אוכל? נגמר. אחרי שאכלת כבר לא מעניין מה אכלת. שסבעת? זה משנה אם סבעת מביצה עם גבינה, או שסבעת מסטייק, לא משנה. רק שסבעת מסטייק זה הרבה קצת יותר קשה. לא יכולים שום. אוקיי, נביא לך הנשמה. זה הרבה יותר. תסתכלו על העולם שלנו. תעקבו אחרי כל הנה שאתם חולמים רק. לך לטיול, טיול הכי יפה. אני לא יכול יותר, אני אהב מת. לא רוצה, יאללה, נו שיגעת אותי. יאללה, עוד נוף. אני כבר לא רואה נופים, אני רואה כוכבים באוויר, תן לי לישון. כל דבר נגמר, כל דבר יש לו. שימו לב רבותיי, תורה אתה לומד ולומד ולומד ולומד, וגם אם קמת מהספר אתה קם בצער. עד קטע אחד, רבונו של עולם. זה באסה שצריך לישון. איזה באסה זה שצריך לישון? הייתי יכול ללמוד, הייתי יכול להמשיך, הייתי יכול לדעת טוב. הצדיקים מצטערים שיש גוף, והרשעים מצטערים שיש נשמה. ולמה לזה לי בכורה? הולך למות, למה זה לי בכורה? לא צריך בכורה, נשמה זה הבכורה, לא רוצה אותה. יעקב אבינו מבין שעיקר האדם זה הנשמה שלו. כל אחד מאיתנו צריך לדעת, רבותיי, המלחמה של יוון והמכבים, היא לא נגמרה. היא ממשיכה במלוא עוזה. יש לך היום בדור הזה יוונים ומתייוונים, מייוונים בלי סוף, מנסים לייוון את כולם. כל מוחם, כל מנגינתם, כל משנתם וכל שיטתם היא לעקור תורה מישראל. ליבה. רוב אלה שמדברים על ליבה הם בחיים לא למדו ליבה. תערב אתכם. גם אם יש להם תעודות בגרות, הכל הם העתיקו. הכל מועתק. מעתיקי השמועה זה נקרא. אתם יודעים מה זה? אתם יודעים כמה רופאים יש פה בארץ היום שיש להם תעודות מזויפות שהם רופאים? אבל אתה נופל אחד כזה, הוא יכול לעשות לך תיקון פנצ'ר במקום לסדר לך את הבטן. אתה לא יודע על מה אתה נופל. תעודות מזויפות. מה? פעם הציפו את זה בממשלה. מלא תעודות מזויפות של רופאים, מלא תעודות. מה? מה אתם חושבים? מה? באמת הם אוהבים ללמוד? הוא לומד בעל כוחו. אצלנו בתורה אתה לומד ונהנה ואתה גדל בתורה. אין דבר כזה, רבותיי, ליהנות מלימוד בעולם החילוני. אין דבר כזה. נהנה, אני חייב, נהנה. מה יש לי ליהנות? שובר את העצמות, אני יודע שזה יביא לי כסף. רבותיי, זה לא בתורה. זה לא בתורה, רבותיי, זה לא בתורה. אתה יושב, לומד, אתה נהנה מהסוגיה, אתה נהנה מהקושייה, אתה נהנה מהתירוש. אתה משנן, אתה חוזר, אתה נבנה, אתה מבין עניינים, המוח שלך נפתח, המוח שלך נהיה חד ומלוטש כמו תער. אנשים שואלים אותך שאלות ונהנים ממנו עצה ותושייה וחיקור דין, ונעשה כנער המתגבר, כמעיין המתגבר וכנער שאינו פוסק.
יצא, כל הזה לומד תורה לשמה, זה המשנה של הרבי מאיר, פרק שישי. כל לומד תורה לשמה זוכה לדברים הרבה. איזה דבר זה? תראו אותו כמה שמזדקן, נהיה עוד יותר חכם. וזקני עמי הארצות כל זמן שמזדקנים, דעתה מתטפשת עליהם. סווה דבעתה. אבל זה אתה רואה גדול תורה. בן אדם הרב שטיינם, הנהלה ושלו, אתמול היה פטירה שלו. 103 נפטר הבן אדם. אתם יודעים איזה מוח. אתם יודעים איזה מחשבה. אתם יודעים איזה צלילות דעת. אתם יודעים איזה חוכמה. איזה חינוך, איזה ידע, איזה הבנה בנפש הילד, בנפש האדם, בנפש היהודי. אי אפשר לתאר, אי אפשר לתאר. אני אומר לכם, אי אפשר לתאר. כזה נמוך היה, ככה. מבחינת גוף כזה גובה, נשמה, לא התחלה ולא סוף יש לה. איזה דבר זה? בן אדם בחיים שלו יושב על כיסא, יושב על ארגז כל החיים שלו. בית, שיא העוני של העולם, ובתוך הבית הזה גר האדם הכי עשיר עלי אדמות. אותה אני אומר לכם, בלי להגזים, הרב שטיינמן היה דופק על השולחן, נותן צלצול לארצות הברית. הלו, תביא לי לפה עכשיו 10 מיליון דולר, הוא מקבל באותו שני 10 מיליון דולר. תביא לי 50 מיליון דולר, הוא מקבל 50 מיליון דולר. בחיים שלו! לא עניין אותו הדברים הללו. לכל החיים שלו על מה אני מדבר? על העולם הבא. כל מי שעשיר. מה אני אעשה בעולם הבא? מה אני אעשה לקדוש ברוך הוא בעולם הבא? פעם מישהו נתן לו, לא ישכח שסיפרו את זה בשבעה שלו. במשך ימי השבעה שיפרו עליו סיפורים. ופעם מישהו סיפר, מה זה היה הסיפור הזה, אני כבר לא זוכר איך זה היה, איך הגיע אליו הכסף. היה, לא זוכר מה היה שם, הגיע אליו, היה איזה כסף, ומצד הדין הוא לא חייב לשלם. הוא לקח הלוואה והחזיר אותה מדי חודש בחודשו ושילם לאותו אדם. אמר לו, הרב, פטור. אמר להם, פטור? מה אני אעשה בעולם הבא? מה זה מה אתה עושה בעולם הבא? אמר להם, דמית חכם, צריך לעשות לפני משורת הדין. אז מה אני אעשה בעולם הבא? סכום ענק, הוא שילם את הכל בתשלומים, חודש בחודשו. והחזיר לאותו אדם את הכסף. כל דבר, מה אני אעשה בעולם הבא? בכלל לא היה פה. לא היה בעולם הזה. גדולי תורה, גדולי תורה, להסתכל עליהם ולקנא. להסתכל עליהם ולהבין ש... אני אומר לכם שאני לוקח תמיד בראש שלי את הדוגמה של יוסף ודוד, אני לא מצליח להבין שאפשר לקרוא להם בני אדם. מתעלו למדרגות שהם בכלל לא קשורים לעולם הזה, בכלל אבל, בכלל, בכלל, בכלל. מה שלך נראה צרה, לא, זה לא נראה צרה אפילו. דוד המלך אומר, צרה ויגון נמצא בשם השם מקרא, כל זה שעוד עושה בשם השם מקרא, כאילו אני לא רואה הבדל, הוא הגיע למידת ההשתוות. בין צרה, בין זה בשבילי זה אותו דבר, זה בא מהשם? תבח שם עולה, הכל טוב. אתם יודעים איזה כוחות נפש אין לך? בתי זה בן אדם שלא יכול להיות בחיים להיות חולה נפש, בחיים. בחיים לא יכול להיות לא חרדות ולא דיכאונות ולא בלבולים. אין, זה בן אדם, אפשר לקרוא לו בן על מוות. מבחינת העולם הזה בן על מוות. שום דבר יכול לפגוע בו. חמיב רודף אותו, בנו רודף אותו, החברים הכי טובים כביכול שהיו לו, שהם גדולי תורה, דואג ואחיתופל, רודפים אותו. אין למישהו שלא רודף את האיש הזה. קוראים לו... שימי בן גירה שהיה גדול בתורה, רבות של שלמה המלך, תחשבו רבותיי, זה לא איזה אחד לפיד קילל אותך. רבות של שלמה המלך, שימי בן גירה היה ענק בתורה. הוא אומר לו נואף, מואבי, רוצח, צוררת, אויבה. ליד כל הסנהדרין, אתם יודעים ליד כל... מי יכול להכיל דברים כאלה? דוד המלך נפגע? השם אמר לו כלל. אבל הוא ידע להיות גיבור. שלפני מותו הוא ידע להיות גיבור ולהגיד לבן שלו, תשמע, את שמי בן גירה אתה מוריד את דמו, את צוותו בדם שאול, אתה חייב להרוג אותו. למה? מה, הוא חיפש נקמה? מה אומר רשי? אומר רשי, יאי יאי יאי, דוד המלך דאג לעולם הבא של שמי בן גירה, הוא יודע שאם הוא יישאר ככה בעולם הבא, לא יהיה לו חלק לעולם הבא. הוא ביזה מלך. אמר לו, אתה תדון אותו בעולם הזה כדי שיזכה לעולם הבא. אז מה הוא חושב? על טובתו של שמי. איך אפשר? זה דוד המלך. סתם אתה חושב להיות בגדר שהקדוש ברוך הוא אומר משיחי? ששמואל הנביא, שמואל הנביא, אתם יודעים מי זה שמואל הנביא? רבותיי, שקול כמו שם אהרון, בא למשוח אותו, אומר המדרש, שהוא בא, ראה את ליה ואמר לו, הנה אך נגד השם משוחה, אמר לו השם, לא בזה בחר השם, אדם יראה לעיניים, השם יראה ללבב, מאסתיו. כל הבנים עוברים בכלום. אז אישה אומר לו, תשמע, אני לא יודע מה אתה רוצה, כל הילדים פה. אמר לו, אין עוד אחד. אחד, זה לא אחד, אני לא יודע אם זה חצי אפילו, אני לא יודע אם זה חצי, אני לא יודע אם זה אחוז, אני לא יודע איך לקרוא לו, זה גבינה 3%, זה ממזר, מה?
הוא שם בצון, הוא אף פעם לא אוכל איתנו. דוד המלך רבותיי מילדותו, אבא לא הרשה לו לאכול אותו עם האחים. הוא אוכל לבד, מבוזה, אתה ממזר. הלא עוול בכפו. אתם יודעים את הסיפור שהיה, לא צריך לחזור על זה, מה היה עם השפחה ועם אמא שלו, אני לא אכנס לזה עכשיו. אני לא יודע איך אפשר לגדול בכלל בצורה כזאת בריא בנפשו. אנשים אומרים שלילד הזה שריטה מילדות. ילדים של הדור הזה, אלם, כמו של דוד המלך, לא היה להם שריטה, היה להם חריטה. הוא היה מת משברון לב. אותה הבן אדם הזה דבוק באלוקה ברמות שלא נתפסות בכלל. הוא לא רואה בזה חיסרון. זה לא, אני אומר לכם, זה לא אמיתי. מבחינת מחשבה שלנו זה לא אמיתי. וכששמואל בא, אומר, תביא אותו, ושהוא נכנס, השמן היה נשפח. רמה קרני בשם, נשפח השמן. אומר לו הקדוש ברוך הוא, קום משחהו, כי זה לי מלך. אומרים חזה, מה זה קום? משיחי עומד, ואתה שמואל יושב, קום, תעמוד לפניו. מה? ילד בן 13, שמואל הנביא עומד מולו. שמואל עומד בשביל דוד המלך. אתם תופסים על מה אני מדבר אתכם? מי ששומע את מה שאני אומר צריך להזדעזע. מי זה האיש הזה? זה איש שדבוק בקדוש ברוך הוא, ולא אכפת לו מה אבא אמר ומה אחים אמרו. וברגע שהוא מנצח את האחים שלו, רואים את דוד המלך, איך שהוא נמשך למלך. בואי נה, זה הממזר שהיה בחוץ, בסוף זה שמואל מושך. בואי נה, זה נוקאוט לאחים, זה פצצה בתוך הפנים לאחים. תרד עליהם עכשיו. צחקתם על היה? אבן מעשו הבונים הייתה לראש פינה. אומר המדרש, מה זה אבן? איי, בן! מעשו הבונים, מעשו הבנים, בניו של ישי, הייתה לראש פינה. הנה זה המלך. הוא עשה להם ככה? מה אומר המדרש? השם לא גבה ליבי ולא רמו עיניי. אפילו לא, בלב שלי לא הרגשתי גאות על האחים שלי. מה הוא עשה? איך שגם בא למשוח אותו, חזר לצון. בואי נעמוך שאתה מלך. תודה רבה. חזר כבר, נחזור לצון. יוסף הצדיק, בואי נה, הנה אתה מלך. החיים שלך צחקו עליך, מעשו הבונים. תן להם בראש. תתפלשו לכם, תוכיח אותם. אתם חשבתם רע? חשבתם טובה. אתם מבינים על איזה סקאלה אני מדבר? זה מטורף. איפה יכול לדבר כזה, תגידו לי? ברחוב? אצל הגויים? ספרו לי איפה? רבותיי, אני רוצה להבין, איפה קיימים מושגים כאלה? רק בתוך התורה. זה מה שאומר פה הרב, דע לך, אצל הקדוש ברוך הוא, רבותיי, זה עולם אחר לגמרי. אם אנחנו נבין, נשכיל לדעת, רבותיי, מה זו המעלה של יהודי שדבוק באלוקיו? שום מורה ממאורעות הזמן לא יכול, רבותיי, להסיט את מחשבתו ואת דעתו ואת נפשו, להוריד אותה לשאול מטה. הוא כל הזמן מאושר. אני מדבר על המדרגות, זה לא ספק. אבל כל אחד מאיתנו יכול להגיע אליה. השאלה כמה אני אהיה דבוק בקדוש ברוך הוא. השאלה כמה אני מאמין. השאלה כמה אני מוכן להשקיע באמונה. פתחו את הספר משנת ישרים. מה הוא כותב בהקדמה שלו? יש אנשים שיראו אדם לומד מוסר, אז יחשבו אותו לגס השכל. אבל לומד מוסר. תלמד, איזה רב שמעון שקופ ככה, איזה חקירה, מה אתה? עשה ככה עם האצבע, אלה. זה סוד החסידות, סוד העבודה עצמי. מה אתה בוחד? תגיד, אתה מפגר? מה אתה עושה? הוא לא מבין כלום מהחיים שלו, הוא לא יודע שעכשיו הבן אדם הזה בונה את הנפש שלו, שהיא לא תוכל להיפגע מפגעי הזמן. אומר רבה, אומר רבנו משה חיים לוצאטו בהקדמה שלו, רבותיי, הקדמה אחת היפות בעולם. כמה שלמדתי אותה, כל פעם אני מתמוגג מנחת, אני שותה אותה. אומר הרמח"ל, דע לך, אדם שלומד מוסר ומתעסק בחוכמה הכי גדולה שישנה עלי אדמות, גם בתוך חוכמת התורה, שנאמר, הן יראת השם היא חוכמה. מה החוכמה הכי גדולה? יראת השם. מה צריך להשקיע אחר בבזה חוכמה? בחוכמה הכי גדולה? זה החוכמה הכי גדולה שצריך ללמוד אותה. עבודות רבותיי, ללמוד מה זה יראת שמיים, ללמוד מה זה אמונה. את אחד העבודות הקשות שבמקדש. חייבים לעשות אותה. מי שלא יעשה אותה, אז הוא יהיה בתוך משבצת של תורה, אבל הוא לא שם. הגוף פה, אבל המוח במקום אחר. מי כמוך באלים השם. את זה המכבים צעקו. והם הביאו לנו אש. הסמל של חנוכה זה אש. אש לא מדברת. אש היא שקטה. אבל תראו אותה כל הזמן מנסה לטפס כלפי מעלה. הלהבה מנסה לעלות. טפס. האש מדברת איתך בעיניים. תסתכלו על האש, תראה איך הוא מספר לך את כל סיפור
של אנטיוכוס, כל הסיפור של היוונים, וכל הסיפור שהיהודים עמדו, והפח שמן הקטן הזה ניצח את כל המדרובים האלה. כן. יוונים לא הצליחו. האינקוויזיציה לא הצליחה. כל המטורפים שקמו כל הדורות לא הצליחו. בוודאי שאלה שקמו בארץ שלנו לא מצליחים ולא יצליחו. ודבר אלוקנו יקום לעולם. אף אחד לא יכול. אין עין שעה ואין חוכמה ואין תבונה נגד השם. איפה הכוח מונח? פה. זה הכוח. כוח מעשה בגיד לעמוד לתת להם נחלת גויים. הכוח שלנו רבותיי זה התורה. אין כוח אחר בעולם. אין כוח שיכול לתת לך כוחות נפשיים, כוחות תעצומות נפש כמו שהתורה יכולה לתת לך. אין דברים כאלה. תדעו לכם רבותיי, אין, אל תחפשו, אין. כל איש וכל אישה, כל ילד וכל ילדה. לא משנה מי ששומע אותי פה, שומע אותי עכשיו דרך הערוצים, לא יודע מאיפה. תקשיבו טוב למה שאני מדבר לכם. אני מדבר, מי אני בכלל? מה שמשה רבנו, זכות תורת משה עבדי. אין בעולם חומר טוב שיכול לתת לכם חוכמה, בינה, דעת, עצה וגבורה ובינה ללכת לחיות חיים נכונים כמו התורה הזו. מי שיחזיק בעצם חיים יישאר חי. בעצם חיים מילה מחזיקים בה, זה התורה שלנו. כל אחד ואחת מאיתנו. החלש יאמר, גיבור, אני. אל תזלזלו בעצמכם. לא, אני לא דוד המלך, זה כפירה. לא, אני לא יוסף הצדיק. בכל יהודי יש את הבחינה של יוסף, בחינה של דוד, בחינה של משה. משה שפיר, כאמרת, נתנצצה בך בחינת משה. יש את הנצוץ של דוד, נתנצוץ של יוסף, יש בכל אחד מאיתנו. תלבא אותה את הניצוץ הזה, והוא יבער. והיה בית יעקב, יש בית יוסף להבה. תלבא את הלהבה ותהיה להבה גדולה. רבותיי, בעזרת השם, למוצאי שבת הקרוב, אנחנו הולכים לעשות ככה, להרים את הדגל הגדול של מי כמוך בעלים השם, את דגל המכבים. ללכת נגד כל ההתייבנות, נגד כל המונדיאל וכל השטויות הללו, ולהגיד לכולם, אדוני מלך, אדוני מלך, אדוני נוח לעולם ועד, אדוני הוא האלוהים, אדוני הוא האלוהים. לצעוק את זה בכל גדול. לעשות את זה בהפגנה גדולה. לא הפגנה של צעקות ולא הפגנה של רעש, לא ברעש השם. כל דממה דקה, נר. מדליקים מנר לנר. אני מדליק אותך ואתה מדליק אותו ואתה מדליק אותו. כל יהודי מדליק עם הנשמה שלו, את הנשמה של חבר שלו. הבעירה הגדולה תהיה במוצאי שבת, שהיא תבעיר את הלבבות כמו כל שנה בעזרת השם יהיה סייעתא דשמיא. 7:30 נפטרים ונפתחים השערים באולמי ונישן. מחכים לראות את כולם, יש כרטיסים, אפשר לקחת. מי שקיבל אותם דרך ההוראת קבע שלו שהוא תורם לישיבה, אז יש לו אותם. מי שלא יכול לרכוש, הוא בישיבה או שם. בעזרת השם, ערב מלא ועמוס וגדוש בשמחה, בקדושה, ביראת שמיים, בדברי תורה, בחיוך, ממש ערב שיש בו הכל. גם נשים וגם גברים. יש מחיצה, גברים במקומם, נשים במקומם, במה של רבנים, מפוארת, עם תלמידי חכמים, שידברו ויחזקו את הציבור. בעזרת השם יתברך, גם אני, בסייעתא דשמיא, ודאי צריך לתת שם גם כן איזה זה מכת אש בסייעתא דשמיא, שהשם ייתן לי מילים נכונות באמת לחזק את הציבור. בעזרת השם יתברך, שנזכה לשם קדש שם שמיים, יש יותר מזה בעולם הזה, תגידו לי. מה יש יותר מקדש את שמו של הקדוש? כל שמנו. אני שווה, מה זה, עזוב אותי בשקט. קדש שבא ומקדש שמו ברבים. שנזכה לקדש שם שמיים, וכל אחד שבא ומקדש שם שמיים. למה כל אחד שנמצא זה, אינו דומה מועטים עושים את המצווה. כל אחד שבא זה עוד כוח. תנו עוז לאלוקים. ראית כמה יהודים היו שם, אחד שמביא את חברו בכלל. אישה מביאה את חברתה, ובאות, וואו, ראית את... אתם לא יודעים כמה אנשים חזרו בתשובה כמו המסיבות האלה, אין לכם מושג רבותיי, אנשים שמכיר רק מהמסיבה, חזרו בתשובה. אז מה אפשר לוותר על כזו זכות גדולה להחזיר יהודי לקור מחצבתו? אין לך יותר גדול מזה. בזמן שהיוונים מנסים ליוון יהודים, אנחנו נעשה ורבים מעמי הארץ מתייהדים, כמו שכתוב במגילת אסתר. תזכה בעזרת השם, לקדש שם שמיים, לגאולה קרובה, שעשה עמנו בורא עולם ניסים לראות בימים ההם, כן יעשה עמנו ניסים לראות בזמן הזה, לקחת לנו לראות בקץ הפלאות, במהרה בימינו, אמן ואמן.